כן, ומה קורה חברים וחברות? כאן דה סופר קרייזי. והיום אנחנו הולכים לשחק סקאי וורס עם לירן. כן, שלום. לירן החדש פה. נכון. אוקיי, אז יאללה, ניכנס למשחק. אוקיי חברים, חזרתני ויש לי טיפה לאגים. כן, זה בסדר. פאק, לקחת לי. נכון. מזמן לא שיחקתי באייפיקסל, כאילו לא עשיתי סרטון באייפיקסל. וגם מזמן בכלל לא עשיתי סרטון. יאללה, בנה. מה זה בנה? מה אתה רוצה שאני אפול? אני מצלם. תבנה, נו, אני לא רוצה למות. אתה לא תמות, תקפוץ. זה נוב. או נו. הפלתי אותו. שלא יפילו אותי. אני מתתי. זה נוב. יורים עליך. תגיד לי אבל אם באים, נו, תהיה גבר. בסדר. אל תדאג. יאללה. רוץ אל לאמצע. תדאג חבר. אני... מאחוריך. למה אבל אתה לא אומר לי? יגעתי שנוב. טוב, נו, נחזור במשחק הבא. תמשיך. אוקיי חברים, חזרנו בעוד מפה מגניבה. חיים קשים. לא, אתה לא תופס את התיבל שלמטה. לא! לא. רק. צריך בלוקים? אני צריך חרב. יש לי כף על להביא לך, סתם. תביא לי חרב. אין לי. תביא לי חרב. יואו, מה אתה מביא לי זבל? זה לא זבל, אתה צריך ללבוש את זה מטומטם. אבל יש לי את זה. אתה צריך ללבוש את זה עוד פעם. אי אפשר. אפשר. או, כמעט נפלתי מהעולם, אני לא מאמין. תזהר. אני כן מה. תזהר, אמרתי לך, תזהר. שונא אותך. אחי, אתה... אוקיי חברים, חזרנו. בעוד משחקון מגניב. המשחקון הזה. אחי, לא יצא לנו טוב, מה זה? שני הטבות למעלה שלי. יש איזה מישהו שמתעופף, תסתכל מאחוריך. איפה? מאחוריך יש מישהו שמתעופף, תסתכל. לא, כבר לא. סתם עבדתי עליך. יש לך סורד או משהו להביא? בונים אלינו! אני יודע שבונים אלינו. זוז כבר! קח את זה. תביא סורד, נו. לא אין לי סוד בשבילך. אז תביא משהו. כאילו יש לי, אבל היא בצ'סט, ואין כוח לרדת להביא אותה. עוד רגע נפלתי, מטומטמים. תגיד לי אם הם באים, אני חייב דברים. הם באים. באים? כן, הם באים. תגיד לי מתי, אבל וואו, אל תהיה אין מטומטם. לי פה הרבה לאגים. די. חכה. שמתי עליי פויזן. שמתי עליי פויזן. טוק. אפילו אותי, אני לא מאמין. אוקיי חברים, חזרנו. כן, ולירן מת מעל אבא שלי במשחק הקודם. זה לא הייתי אשמתי, זה היה אשמתו. הוא קפד. אבל במיוחד אשמתך. לא, זה באשמתך. אתה דפוק. או, יש לי סורד, לקחתי לך את כבר. חשבתי שזה היה שלי. אבל רק חשב. אין לי חיים. הורידו אותי, כמעט. ופה. תביא לי בלוקים, מטומטם, תביא לי בלוקים. אין לי בלוקים. אני לא יודע אם שומעים אותי טוב. אוקיי. אין לי בלוקים, מטומטם. אז תחצוב. תכתוב אתה, למי יש כוח? טוב, אני אעזור לך. יש לך בלוקים. תזהר. אני הולך להעמיד, לא יודע. טוב, פרנדלי, חזרנו. כן. אז מה שקרה זה שאתה עם... מה? זה... הכל בגלל איראן. ברור. רק בגללי. אני האסון הנורא. אין לי בלוקים עכשיו. נו, אני יודע שאין לך בלוקים, רק לי יש בלוקים. למה אתה צריך בלוקים? תחצוב. אז איך אני יעלה
איך? יטפס. מה, אני טרזן? תביא בלוק, מה, what the fuck? די, אני לא יכול לעלות. די, נו, די, טוב. מטומטם. אי אפשר לעלות. אני תקוע. לא תעזור לי. יש פה פיקק, שכחתי. היה לך פיקקס? טוב, יאללה, תתחיל לעשות גשר. איך עלית? אתה עושה פעם גשר, אני לא נופל. לא. למה הבאת לי את הפיקקס? תודה. בבקשה. איפה אתה הולך? אני הלכתי להעמיד, אתה יודע. מה אכפת לי שהלכת להעמיד? או פאק. אחי, אני די אצטרך פה עזרה. לא, סתם, אני לא אצטרך. איזה נוב, הסתכלו אחי, אותו. בוא אליו מסביב, נו. חתיכת נוב. מגעיל, אח, אני חייב עזרה. לא, אני לא צריך עזרה, אני חייב עזרה. נו, בוא תעזור. תן לי למצוא אותך. וואו, איזה אלה נוב. הרגת אותי. אוקיי, חברים, זה המשחק האחרון. פשוט השעה מאוחרת, ולירן צריך ללכת לישון כי הוא תינוק. כן. מה זה, אני לא הצלחתי לפתוח את התיבה בגללך. בגלל זה, כי אני חסמתי. תביא לי סור דומה. אנשים באים. אין לי סור להרביץ להם. הרגו אותך? לא. מה לא? פאק. אתה מתקמפר. אני מעדתי. צער. הוא לא מסתכל. הנובים! איזה נוב. איזה חמוד. קפוץ אליו, הוא נוב. בוא נשים לו פה קצת הוא בלוקים. מנסה לבוא אליך. הוא בודק דברים בצ'ס. הלאה. יאללה, מה אתם אומרים? מקום עינויים. זה המקום. באמת, הוא הרג אותך? שניהם קפצו עליי, אתה צוחק עליי? אני לא מאמינה לך. יופי. אתה בוגד מגעיל. מה אתה רוצה? רק הלכתי להתחבות בזמן שאתה... לא נת... פאק, זרקתי מכנס איירון. הייתי. מה אתה צוחק? לא צוחקים? באים אליך מאחורה. מי? איך האמנת? אני כל כך... אפשר לעשות אחרי זה משחק אסף. לא, זה הסרטון האחרון, למה אין לי כוח להעלות את הסרטון. כאילו, זה לוקח מלא זמן, ואז... בסדר, נו, את הסרטון הזה אני לא אשים לו אינטרו, ואז אני פשוט אעלה אותו. אתה לא שם לו אינטרו? לא. למה? טוב. היי, צ'אלנג' קומפליט. מאחוריך. איך עובדים עליך? אני עולה לפניך. נכון, כי אתה יכול לעוף. איזה איטי אתה? טוב, ברור שאני אעשי את המשחק הזה. אתם רואים, יש פה נובים. יש פה אלקסיס אחד. איזה קרב ביניים. פאק. למה עשית את זה? לא יודע, זה היה באשמתך. או, יש לך חכת קנוקבק. בוא לפה, יא נובי. עם האיטימט. הוא הסתכל החזר. אל תירה עליי. אל... תירה עליי. וואטה קקה. איי. אוקיי, חברים, אז כאן נגמור את הסרטון של את הסרטון הזה. אתם רואים את לירן הנוב. יש לו ראש של בטטה. כן, נכון. טוב, ויאללה, ביי חברים, נתראה בסרטון הבא. לייק, סאב, סובסקרייב, מה שאתם רוצים. ויאללה, ביי.